ויקהלו אל המלך שלמה כל איש ישראל בירח האיתנים בהג הוא החודש השביעי. ויבואו כל זקני ישראל ויסעו הכהנים את הארון. ויעלו את ארון אדוני ואת אוהל מועד ואת כל כלי הקודש אשר באוהל, ויעלו אותם הכהנים והלווים. והמלך שלמה וכל הדת ישראל הנועדים עליו איתו לפני הארון מזבחים סון ובקר אשר לא יספרו ולא ימנו מרוב. ויביאו הכהנים את ארון ברית אדוני אל מקומו, אל דביר הבית, אל קודש הקודשים, אל תחת כנפי הקרובים. כי הקרובים פורסים כנפיים אל מקום הארון, ויסוקו הקרובים על הארון ועל בדיו מלמעלה. ויעריכו הבדים ויראו ראשי הבדים מן הקודש על פני הדביר, ולא יראו החוצה, ויהיו שם עד היום הזה. אין בארון רק שני לוחות האבנים אשר הניח שם משה בחורב, אשר קראת אדוני עם בני ישראל בסתם מארץ מצרים. ויהי בצאת הכהנים מן הקודש והענן מלא את בית אדוני, ולא יכלו הכהנים לעמוד לשרת מפני הענן, כי מלא כבוד אדוני את בית אדוני. אז אמר שלמה, אדוני אמר לשכון בערפל, בנו וניתי בית זבול לך, מכון לשבטך עולמים. ויסב המלך את פניו ויברך את כל קהל ישראל, וכל קהל ישראל עומד. ויאמר, ברוך אדוני אלוהי ישראל אשר דיבר בפיו את דוד אבי ובידו מלא לאמור. מן היום אשר הוצאתי את עמי את ישראל ממצרים, לא בחרתי ועיר מכל שבטי ישראל לבנות בית להיות שמי שם, ואבחר בדוד להיות על עמי ישראל. ויהי עם לבב דוד אבי לבנות בית לשם אדוני אלוהי ישראל. ויאמר אדוני אל דוד אבי, יען אשר היה עם לבבך לבנות בית לשמי הטיבות, כי היה עם לבבך, רק אתה לא תבנה הבית, כי אם בנך היוצא מהלציך הוא יבנה הבית לשמי. ויקם אדוני את דברו אשר דיבר, וקום תחת דוד אבי, וישב על כיסא ישראל, כאשר דיבר אדוני, ואבנה הבית לשם אדוני אלוהי ישראל. ואשים שם מקום לארון אשר שם ברית אדוני, אשר קראת עם אבותינו בהוציאו אותם מארץ מצרים. גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל.